שאלה. אני... טוב, קודם כל, אני... יש פה שאלות שאני מאוד מתחברת עליהן. גם אני מתחבר עליהן, כן. אבל... סתם, אני לא מתחבר עליהן. השאלה שלי היא איך ללמוד נכון. כאילו, איך... נגיד עכשיו, זה מעניין אותי השאלה הזאת, תציף לי, נגיד, עד שאני מחישון, אחר בבוקר אני אקום, מישהו בבוקר יעצבן אותי, ואני אשכח את השאלה, ואז זה יעצבן אותך מספיק, ואז תזכרי שצריך לישון. אבל עדיין, אני לא מחוברת כל כולי לשאלה הזאת. אז ככל שאתם תלמדי את זה יותר, ככה האינסטינקטים שלך יותר יזכרו בשאלות הנכונות. ככל שאת תקראי יותר בספר, ככה כשיקרה לך משהו רע, את אינסטינקטיבית, רגע, יש לי רצון, למה יש לי רצון? אוקיי. עניין של אינסטינקט, כן. אני פעם ראשונה פה, וזה די חדש לי, ומה שאני כרגע מתרשמת, שזה עומס מאוד שכלי של בירורים לוגיים, של איזה תהליך מאוד מאוד חלטני, וחסר לי המימד של הלב, של החוויה. אז השאלה היא אם זה, אני עוד לא יודעת אותו, שזה קשור משהו להמשך, כי אני מרגישה טרטור בשכל. מה את רוצה שאני אענה לך? מה בא לך? איזה תשובה את רוצה? אני רוצה התפתחות, אני רוצה להיות בתודעה כמה שיותר רחבה. תקשיבי, בסוף מי שאמור לשלם לך משכורת זה הלב שלך, לא השכל שלך, בסדר? אם לא תרגישי שטוב לך, לא משנה מה הבנת. זה מה שאני מנסה להסביר, לא משנה מה אנחנו לומדים, אתה צריך להרגיש את זה, זה בדיוק מה שאני מנסה להסביר. אבל כדי להרגיש את זה, את צריכה להבין את זה. זה דבר ראשון. דבר שני, כל מה שאנחנו חוקרים, בסופו של דבר זה מחקר רגשי. תנסה להרגיש, מה אתה מרגיש? אתה מרגיש שזה באמת ככה? אתה מרגיש שאתה אלוהים? אתה מרגיש שאתה לא אלוהים? אתה מרגיש שיש לך ברירה? בסוף זה רגשות, אתה מרגיש שאתה בוחר את הרצון? אתה מרגיש שיש סיבה? אתה מרגיש שאין סיבה? כל פעם שאני אומר מה אתה חושב, אני יכול להגיד מה אתה מרגיש. בסדר? זה רק להחליף, זה אותו דבר. בסוף זה תהליך שיביא אותך לזיכוך רגשי, שאת תרגישי שאת אלוהים. הבנת? הלאה, מה אתה רצית לשאול? מה הפירוש אין חוויה? מה הפירוש אין חוויה? מה הכוונת השאלה? בעיקרון אין חוויה זה אין שום דבר נוסף. כאילו אין כלום בעיקרון. אין חוויה פירושו אין. אין שניים זאת הפעולה? אין כלום. כשאתה מדבר עכשיו, יש משהו? לא יודע. מה אתה רוצה שנגיד לך? מצד אחד יש, כי הנה אני חווה. אני לא אין חוויה וזהו. אם אין חוויה זה וזהו, אז זה לא וזהו. אם אין חוויה פירושו חלק, אז זה לא הסך הכל. עכשיו לך, כי זה תמיד, זה אמור להכיל את כל הצורות בבת אחת. עכשיו לך אני אגיד עוד דבר, זה קשה במחאות, כי את לא רגילה לזה. גם אני, לי זה לא היה פעם קל. עוד פעם, עוד משהו, עוד שאתה מבין. עד שזה כבר אתה כאילו יש כמו לימוד אנגלית, בהתחלה אתה לא מבין את האותיות. אתה לא עוד פעם, עד שאה, בהקשרים במוח יש לך, אם זה יש בחירה זה ככה, כאילו אתה טיק טק עושה את כל החיבורים. הפכתי להיות טבע שני שלך. נכון. הבנו, אתה רוצה משהו להגיד? לא, לא, לא.